מי שטוען שישראל היא מדינה דלת משאבים, כנראה אינו מכיר אותן. יש לנו משאבים עצומים, והחשוב שבהם הוא רוח ההתנדבות והעזרה לזולת. הרב פירר, מייסד אגודת עזרה ומרפא, הוא סמל לאהבה ומסירות אלה. נחישותו להביא מרפא ומזור למאות אלפי חולים הפכה לאגדה. בישראל עוד רבים כמו הרב פירר, אנשים העומדים בפני אתגרים עצומים ומצליחים, לפעמים כנגד כל הסיכויים. ברצוני לחזק את מאות אלפי אנשים הנפלאים שבמשך יובל הפכו את רוח ההתנדבות בעם לדוגמה שאין לה אח ורע בעולם. אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו, אדון שוקו אחר. הוא מצחצח נעליו, מסרק שערו, והולך עם מקל ומגבר. בוקר רוח קלה והנה, בית ירוק, דלת אדומה, גלינג גלינג גלינג, בפעמון. בוקר טוב, אדון שוקו, בוקר טוב, אדון שוקו, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו, שני אדונים שוקולדים ברחובות צועדים, הולכים זה עם זה מדברים. בוקר רוח קלה והנה בית צהוב, דלת ירוקה, בלינג בלינג בלינג, בפעמון. לפני צהריים טוב, לפני צהריים טוב, מה נעשה? אולי נלך לבקר חבר שלנו אדון שוקו אחר. שוקו, שוקו, אני עייף, אומר אדון שוקו, אני רעב, אומר אדון שוקו, אני צמא, אומר אדון שוקו. שלושה אדונים שוקולדים צועדים למסעדה, שלושה אדונים יושבים סועדים סלט ומרק ופלפל ממולה, וכבר לא ילכו לבקר חבר שלהם אדון שוקו אחר. שוקו, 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 וואו, אדון שוקו הולך לבקר חבר שלו אדון שוקו אחר. הוא מצחצח מעליו, מסרק שערו, והולך עם מקל ומדבר. בוקר רוח קלה והנה בית ירוק, דלת אדומה, בלינג בלינג בלינג, בפעמון. יונתן ואני כבר לא שותפים, יונתן לקח לי את כל הקלפים. ירדתי לחצר לחפש חבר אחר, רק בנות שיחקו בחצר, ואיתן אני לא מסתדר.
כשחזרתי הביתה עם השאלה איפה היית? יונתן הביא לך קלפים, אמר שאתם שוב שותפים. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. חזרתי הביתה עם השאלה איפה היית? יונתן הביא לך קלפים, אמר שאתם שוב שותפים. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני בא לבקר. איזה חבר, איזה חבר, בדיוק כשאני אינני הוא בא לבקר. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, ולי קנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, ולי קנו המון בלון. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה, או לטייל לצוף החול ולשוט בחזרה. אפשר לכתוב פרחים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. אפשר ללכת לירקון לשוט שם בסירה, או לטייל לצור פחור ולשוב בחזרה. אפשר לכתוב פרטים כאלה שלא עשו, ואפשר ללכת עד הגן ולראות שהוא סגור. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, וליקנו המון בלון. שבת בבוקר, יום יפה, אמא שותה המון המון קפה, אבא קורא המון עיתון, המון עיתון, וליקנו המון בלון.
אל העיר שבוית החלום. צל כבד וזר הגיע וירח באדום את מלכותו טבל בפיה, מי שלא עצם את עיניו את לילו המר כאב הוא דומיית כניעה בלי קרב. איש את נשקו נצר עד מוות, איך על פרק שחר לא בקע בשלישית קלה כוחו, איך נדם כל כיכר הומה בחג. שיר שחלמתי על פרק, שיר שחלמתי על פרק, שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע. כמו תצלום ישן מצהיר עיר של רפאים מוטלת לרגלי דובים חרשים ובצברה המאכלת את פתחו איש לא יוצא. ריח גטאות מלוע מקצה ועד קצה, על פני העיר ניסה ברוע, איך על פרק שחר לא בקע בשלישית קלה כוחו, איך נדם כל כיכר הומה בחג. שיר שחלמתי על פראג, שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע. שיר שחלמתי על פראג, שיר שחלמתי על פראג, שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע. רק השקט בה נותר, איש צעיר חומק בפתח, אז עלה לו אור מוזר, שם בכיכר העיר שמתה. שיר שחלמתי על פראג, שיר שחלמתי על פראג, שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע. שיר שחלמתי על פראג, שיר שחלמתי על פראג, שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע. שם השחר עוד יבקע, שם השחר עוד יבקע.
שארית הרחש ואשלח מנחה לך מזמרת ליבי כל שיר העצב לא אקרא משורש וכדים הזעם לא שדף אותי כל שיר העצב לא אקרא משורש וכדים הזעם לא שדף אותי תשמע קטע. בואי נאורלי, איזה קול מצחיק יוצא לך ברדיו. בואו נסמדי, תחזרי לממת. לממת? אז לפני כמה ימים היינו אצל גיסתי. אגב, רפי היא עשתה אוף ויצא לה מהמם. יו, איך נהייתי רעבה. אז היא עושה לי... אורלי, אז אני עושה לה מה? אז היא עושה לי... את שמעת מה שאני שמעתי? אז אני עושה לה מה? אז היא עושה לי... יש הזקה. אז אני עושה לה... לא. איך הכנסת לה? קטע לה, לא? הלו? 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 הלו, רפי. אהלן, מדברת ציון גבר, אי שם מאלת, רחוב השריר 10. מה העניינים? מה העניינים? כן, אה? מה העניינים? טוב, רפי, תקשיב טוב. אני לא שם את המסכה, לא מסתובב עם הערכה, לא אטמתי שום חדר, מה, אני פראייר? בואי נה, מה, איזה אימא להם, מה זה, הזקה? הלו? אלן רפי, מדברת סיגי, מבאר שבע רבתי. מה? אני זבנית בבוטיק לבגדים אופנתיים, כן. מה שהיה זה שעשיתי מסכת פנים מיוגורט ואש וקווקר שזה מנקה היטב את נקבוביות האור ושמתי חנה על הראש, חנה ירוקה שזה עושה את השיער, מה זה מבריק? מבריק לאללה, מומלץ לכל המאזינים ומרחתי שעבה על הרגליים כי גדלו לי נורא שערות מאז פרוץ המלחמה וטוב, אמרו ברדיו נחש צפה ואני מה זה מפחדת מנחשים? אז התעלפתי יאללה, ביי
היי כזה, זאת התוכנית עם רפי רשף כאלו? היי, מדברת ים. מאיזה אזור אני מדברת? איזה אזור אנחנו כאלו נהוגה? שן. שנקין. רף, אני ממש ממש בעניין של לשדר איתך באותו גל כזה. כמנה, בכיף. היי. רף, אתמול כזה הכל הלילה ישבתי על גג בתל אביב וחכיתי לטילים, ולא היה כלום, אז יצא לי שיר כזה, בראש לשמוע. דודים, אנשים, בקיץ קיץ עם, אל תשימו על סדם. נורא יפה, נורא עמוק. רף, תודה. תשמע, לנו יש כאילו הצעה בעניין של המסכות כאילו. כל פעם שאנחנו בראש של שרב כזה כבד כאילו, אז אפשר כאילו לשים את המסכות על הראש בתור כובע? מדליק. בכלל הערכה הזאת הגנבה הטרופנית לאללה? כן, איזה גנוב, מי שהמציא אותו כזה. אני אומרת בינתיים, כן בינתיים, זה כמו אתמול. הנה לא נהיה פה פעמיים, רק בינתיים, רק בינתיים. ועוד האש בוערת בעיניים, יפים יותר לא נוכל להיות. יש רגעים בהם נולד האושר, יש רגעים בהם נולד כאב. מי שרוצה לשמוע חרש את הדופק, האם יספיק לשמוע את הלב? הנה לא נהיה פה פעמיים, רק בינתיים, רק בינתיים. ועוד האש בוערת בעיניים, יפים יותר לא נוכל להיות. הנה לא נהיה פה פעמיים, רק בינתיים, רק בינתיים. ועוד האש בוערת בעיניים, יפים יותר לא נוכל להיות. ואולי זו הייתה מתנה, ואולי אהבה אחרונה, ואולי לא היו הדברים מעולם, ואנחנו כמו כולם. ואולי זהו רגע אחד, והאושר היה ועבד, ואולי לא נשובה אליו לעולם, כי אנחנו כמו כולם. הנה לא נהיה פה פעמיים, רק בינתיים, רק בינתיים. ועוד האש בוערת בעיניים, יפים יותר לא נוכל להיות. אתה יוצא לדרך עם מפרשים בלי רוח, אומרים לך שהעולם עגול ולא שטוח. ארבע רוחות שמיים, שבעה צבעים לקשת, כחול הוא ים המים וירוק הדשא.
השמש היא אור האלוהים, והגשם הקריר בורא שדות ושעים. כל תינוק שלך, כל אישה היא אשתך. ערב טוב. ערב טוב, סוף שבוע טוב, שבת שלום ומבורך עליכם ועלינו צופות וצופים יקרים ועל כל עם ישראל. הנה אנחנו כאן. אז מה נשמע? איך הולך? אני מקווה ששומעים אותי. אני נראה טוב, גם באזור א', באזור ב' קולטים אותי. יוצא מן הכל עכשיו להירגע, להירגע, להוריד את המסכות, לאט לאט, לפתוח את המקלט, לאט לאט. אם יש ילד אחד או שניים שנכנסו ללחץ, להרגיע, להרגיע אותם. לא להיבהל, זה רק אני. אתם יודעים, לפעמים, לפעמים כדאי מדי פעם בפעם לעשות איזה חשבון נפש, אה? לפעמים לעשות איזה מאזן קטן, לראות מה יש, מה היה, מה יהיה, תלוי הלא בא... אז מה יש לנו בעצם? מדינה אחת, פעמיים, ים ואגם, אחד וקדחה גם, שמש אחת, עגולה, עם אחד חכם, מלא סגולה, כאב ראש, אחד ושלוש גלולות, ושישה ימים ושבעה לילות. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עלייה גדולה ואלפיים שנות גולה, שתי חופשות שנתיות ואחת רגילה. יום של ניצחון, יום של מפלה, רגע ביטחון, שלושים ימי מחלה, טרומפלדור בגליל, וקונצ'רטו לחליל, וחצי תריסר אלופים במיל. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עם אחד,
שני שרים בלי תיק הראשון עצוב השני מצחיק ילדות אחת קשה שנים של התשה ומי שרוצה עצמאות בבקשה מלחמות חמש חטיבת חרמן שבחייו אחד משחק שש בש אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ חיילים שלושה עייפים במשלט ושבעים ילדים צוחקים במקלט שלושה אסירי ציון יצאו לחופשי אסיר עולם אחד בקודש השישי יום הילד יום הפרח ויום השנה וגבעה 24 עדיין לא עונה אחד אלוהינו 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 שבשמיים ובארץ מדינה אחת פעמיים ים ואגם אחד ודמעה אחת וכדל חגם עוד
שום תחליף, כי לחיים בינתיים אין עוד שום תחליף. אתה שכבר שנים נחשב לאלוהים, אז מה יכפה לך להיות צד בן אדם? ואם נתת לנו כבר את החיים, אז תן לנו כמו שצריך לחיות אותה. אז תן לנו כמו שצריך לחיות אותה. תודה יוסי, אני רוצה להציג בפניך את האישה. שלום, מאחלים שובה לכל העם.
אנו איתכם בשרה, לעם הזה מדינתנו מגיעה. רק עובר וחול
Thank you.
ידענו אש, ידענו רע, ואהבה בת עשרים. ברחנו זה מזו לא פעם, אבל היינו חוזרים. וחדר זה עוד שומר זיכרון ימים יפים יותר, עקבות צופה אשר פרחה עלה. כאן שום דבר אינו דומה לאשר עבר, לאשר חומק, לאשר הולך איתנו הלאה. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. אני מכיר את כישופיי, את השקרים, את הסודות. צריך תמיד לפקוח עין להישמר ממלכודו. ובלילות הכי קרים היו ודאי גם אחרים שאת גופך הסביעו נחה. אין אחרי ככלות הכל, היה לי כישרון גדול להזדקן איתך ביחד. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. הזמן שיר אבל מנגן אור, והימים כואבים, אך אין מלכודת מסוכנת כשלוותם של אוהבים. אם את רוצה עכשיו לבכות, ליבי עכשיו נקרא פחות, יש בזהירות עכשיו ללכת. זה קו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה תמיד נמשכת. יפה שלי, את יחידה ומחושפה שלי, מאור השחר עד לבוא לילי, אוהב אותך, אוהב עדיין. Thank you.
ילדים. אבל אשתי! זהו גורלה. פיודור, תן לה ללכת בשם אלוהים. לאן, לאן הולכת את הדרך? לאן, לאן מושך סוסי הטוב? אל בית נעזר, אל שלג ורעב, אל מחד של חיית אשר כמו דמעת זהב זוהרת. עצור! עצור! חווה, עצור! סוסי מושך לעיירה שלי. פיו! הנה, עצרו! זאת חווה! אבא! פיו! לא, לא, לא. לאן, לאן הולכת את הדרך? לאן, לאן הולך, הולך אני? אל אלף קבצנים, אל אלף חסנים, אל ארץ שרוחות מייללות בה את שירי הארץ. הולך אני לעיירה שלי. Thank you.
from us to you. The warm support from all our friends. שמח. אנחנו הפעם מתארחים בקיבוץ אשדות יעקב מאוחד. קיבלנו אירוח אמין, חם, בטוח וטוב מהלב. אתם יודעים שיש כמה דרכים לאהוב את ארץ ישראל. יש אחד שמטייל בארץ, יש אחד שהולך לשנת שירות, יש אחד שעושה מפעל בהתנדבות, ואנחנו ננסה בדרך שלנו, דרך השיר, להתאהב בכל מיני מקומות בארץ ובאופן כללי בכל המפה. Yeah.
אברש ואהלך שכוח, והיה הלב למשועות זרים. משועות ולא משועות, לא לפידים, משועות, חורבות. ענת, מיגור, בבקשה. הושט היד וגבם בדממה בוטחת מצבים עצור בבדידות קורנת נם חרמון הסבא וצינה נושבת מפסגת הצור שם על חוף היום יש דגל שמור בכנרת, אנחנו נעשה חנייה בארמון. אני מאמינה שלכל אחד מכם יש את הארמון שלו, שהוא על שפת הכנרת, או במציאות, או בחלום. ארמון שלומדים שם מעשים טובים ודברי תורה. שני בחורים אני אזמין לאגדה, נדב ודודו, בבקשה. Amen.
תסתכל על הירח. יש לנו אורח, לא ממסחה, אבל במסחה הוא מרגיש טוב כשהוא שר. אריק לוי, בבקשה. הסתכל על הירח. ינקה כבר מוריד את הפרות מן המיריה. וכלב רץ לו, רץ ונובע. שמע, עוד מעט נשתגע. עוד מעט נשתגע. בוא נשב קצת על הגורן. גולדמן את ביתו סגר ויש דברים בגורן. אכן האבא כבר עושה צורך. אל תצאי לי עם בורח. כמו שהוא רזה אצלו ידיים חזקות. אתמול הרים את הפרט של נועה, כמו היה זה אפרוע. אדם ונאדם, הרגימו שחבלי
הולכים לנוח אחריו קצת. באה מנוחה ליגע תפחה שלוש תפיחות הרוח ועל הסף פתאום ראיתי את דמותך דורות חלפו מאז ועוד ביתי פתוח ועוד לילי אורג לשוב ולראותך על הספה תשבי וחמה תרותח ומן הרחוב עולה שעון של אור בעיר ורק בחלוני הברוש כפו שולח שורדת הלבנה מועד ליבי השיר לה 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 תנים במשולנו וכוכבים גבוהים וטל על הדשאים הרוח שנסע אותך הלילה הנה נסע איתו מכאן מסע יובל שנים ואת יפה כמו אז על הרמת השעה ורק עינך כאז קורא הממטרות בין שמש לבין צל ראינו השפוכים כל
השיר על פעים כאן תלך עימי ועם צללי דרך שיר ודרך ישנה אעבור לאור הלבנה אלף שיר זימרתי בינתיים לעוד השיר אלפיים אלף שיר זימרתי בינתיים לעוד השיר אלפיים זה ביתי הרץ תחתי רגלי זאתי אמי ובניה עד פלוטי ועד אחרות ימי דרך שיר כדרך ישנה אגור באור הבנה אלף שיר זמינתי בינתיים לחוד השיר אלפיים זכאי ישיר משהו תל אביבי היו היו כאן פעם שקמים קולות מסתביב וגם נור העיר תל אביב של אותם הזרמים הייתה בית בודד על החור ויש לפעמים נערכו ישיבות ותחת שקמים הצבצל וליד העצים תחכו הבנות וענו בשיר הילה שם מעבר הכל כאן נבנה בקצבו של הדור חנויות ובתי שחקים אך אם רק נפנה מבתינו אחור נזכר בשקמים ירוקים כן זהו עוד מזכיר עמד ציפורים וספסל מיוחד הניצב בליבה של העיר ומושך הוא אליו כשהערב יורד ועולים במרום תוכבים הבצר מן הרחוב או ילד חודד או זוג צעירים אוהבים
אנחנו ממשיכים לטייל, ואנחנו יורדים אל המדבר עם נדב. דרך רב הגדוד הלך אל המדבר, מדבר, על תהום שבילו פסח וגם עבר. דרך אין קצה לו, עד מראש הסלע, כל החצות סטרון קרה. הגענו לכתורה והכרנו שם את אורנית שביקשה לשיר על עין גדי.